בוקר טוב לכולם, יום שלישי, 31 באוגוסט, השעה עכשיו שמונה וחצי בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים ותחזית גלים. סרפינג ישראל, אז חברים, יש לנו גלים נמוכים מאוד הבוקר, בגובה של 15 סנטימטרים. רוח צפון מערבית קלה כבר מנשבת והים לא כל כך מסודר. בהמשך היום הרוח הזאת תתחזק טיפה והגלים ימשיכו להיות באותו גובה. מחר, יום רביעי, צפויים גלים של סביבות ה-20. גם ביום חמישי תנאים די דומים, גלים של 20 סנטימטרים. ביום שישי הים כבר עולה ויהיו לנו גלים של סביבות ה-40, 40 פלוס. ויום שבת בבוקר נראה כרגע תנאים מעולים לגלישה, עם גלים של חצי 60 בזמן של 8 שניות. זה עדיין רחוק, אני כמובן ממשיך לעקוב אחרי זה ולעדכן אתכם כל יום. אתם מוזמנים להירשם כמנויים לערוץ. זהו חברים, שיהיה לכולם יום טוב.